זימנתי בין היתר את הדוקטור מרדכי מוטי קידר, מה נשמע? ברוך השם יום יום. בימים האחרונים אני צופה בהרבה הרצאות שלך ושיחות ביוטיוב, אתם צריכים לדעת, יש לו שיחות נהדרות, וראיתי את השיחה המהממת שלך על איך הפכת להיות מאיש שמאל, בפעתי השמאל, לאיש ימין. לא ידעתי את הסיפור המדהים הזה על מה שקרה בלשכה של ערפאת עם נבילה בורדנה. במוקטעה בעזה, שנה אחרי רצח רבין, הגענו כמה קבוצות של פעילי שלום. פעילי שלום, אני הייתי אז בנתיבות שלום, ואותי הושיבו על יד ערפאת, כי אני מבין ערבית, והוא שואל, כן, כשערפאת נכנס לחדר ורואה את כולנו מסביב לשולחן הגדול הזה, אז הוא שואל אותו, מי אלה? אז הבורדנה אומר לו, ככה עם הקורס לו, תנועות השלום. אז אומר, מה נגיד להם? אז אומר לו, את הזבל הרגיל. וזה ככה, די ככה, המם אותי, מה? מה שאומר לנו, סיסמאות השלום והכל, זה הזבל הרגיל. בסדר, וזה יצטרף לאחר מכן לעוד... תכף נדבר על מה קורה איתך באיראן, אבל לפני זה, אפרופו מיצובך במפה הפוליטית הישראלית, היום אתה נתפס כאיש ימין, אתה מספר שאיתמר בן גביר הוא השם הישראלי המדובר ביותר היום בעולם הערבי. אתה רואה זה הרבה מאוד, גם בתקשורת המיינסטרים וגם בתקשורת החברתית. החבר'ה לא פוחדים שפה בעל הבית תשתגע. שהיהודים החלשים, המסכנים, הרדופים הללו, פתאום הם יהיו חזקים, פתאום מתחילים להתנהג כמו אנשי המזרח התיכון. זה מרתיע, זה מפחיד. אוקיי, תשמע, כבר מזמן גיליתי. שלום במזרח התיכון מקבל רק משהו חזק, מרתיע, מסוכן, וכזה אחד שלא מתחילים איתו. וגם הוא מקבל שלום זמני. ואם ישראל תהיה חזקה לתמיד, היא תקבל שלום זמני לתמיד. אז אתה, סליחה שאני שואל אותך שאלה אישית, אתה כאיש ימין היום, הצבעת בן גביר? למפלגה הקונגלומרט שלו. כן. אז זה מוצא חן בעיניך מה שקורה? כלומר, העובדה שהוא הולך להיות השר, שזה אולי ויתור על ערכים אחרים תמורת ערך הכוח? אברי, זה מה שמביא שלום. מה שמביא שלום במזרח התיכון זה רק העובדה שלא מתחילים איתך, מפני שאתה מסוכן מדי. לדעתי, כל תנועות השלום היום צריכות לקחת תמונה של בן גביר ללכת אותו ככה ברחוב. וואלה. למה? מפני שהוא זה מה שמרתיע את האחרים, את הג'יהאדיסטים. ומה יקרה? אם בעוד חודש, חודשיים, ארבעה, יתברר שמדובר בנמר של נייר? זה... כדור הבדולח שלי נשבר בו בכניסה. אבל... אמרתי להם סדר את המדרגות. איש. נורא ביום. אוקיי. בוא נדבר על מה שקורה איתך באיראן. כלומר, כל פעם יש מזרחן ישראלי אחר שעושה בלגנים בשדה הבינלאומי. עכשיו אתה. אתה מופיע קודם כל ברשתות עם הדגל הזה, הדגל ה... אחוואזי. אחוואזי. האחוואז זה האזור הערבי של איראן, האזור שממזרח למפרץ הפרסי, איפה שכל, או הרוב הגדול של מקורות הנפט והגז של איראן, שיוצא מתחת לרגליים של האחוואזים, הפרסים לוקחים את זה ולוקחים את הכסף, והאחוואזים נשארים עם הזיהום, עם המחלות, האיראנים לוקחים להם את הנהרות של להשקוט את איספהאן ויזד, ואלה מתייבשים להם כל הזה ומתים להם כל הפרות וכל הזה. ועכשיו לקראת המונדיאל בקטר, האיראנים עקרו עשרות אלפי עצי דקל מניבים שהאחוואזים היו אוכלים מהם, ושלחו אותם לקטר בשביל לייפות את קטר, כדי שהתיירים והצופים... האיראנים וקטר נמצאים בכאלה יחסי זה, אלה סונים ואלה שיעים, סיפורים של העולם הישן. קטר היא הסכין האיראנית בלב האומה הערבית. למה אתה חושב סעודיה והאמירויות ומצרים ובחריין עשו עליה? אז עכשיו באיראן אומרים שאתה מחולל המהומות שם. כן. ביום חמישי, כמדומני, לפני שבוע, בוא נראה את הקטע שלי בטלוויזיה האיראנית, רגע. קודם נראה את הקטע שהדליק את האיראנים, בבקשה. וזה בעצם, אני כבר שנים מנסה לשכנע את המערכת פה בישראל, לא להפסיק להילחם נגד הפרויקט הגרעיני, אבל להוסיף עוד מטרה, שזה עצם קיומה של המדינה האיראנית המלאכותית, האימפריאלית, כזו שהרבה מאוד אנשים לא רוצים אותה, ורק כל מה שצריך זה לסייע להם, וזה לא קשה. לא קשה לסייע להם. אוקיי, אז אתה אומר דברים קשים, כן? אבל הם לוקחים את זה רחוק. הם, תראה, האחדות של איראן היא קודש הקודשים בעיני הפרסים, המיעוט השולט באיראן. איפה הבעיה? להיות מדוכא ונתלה
באמצעות מנופים, זה לא המסורת של האחוואזים הערבים, לא הבלוצ'ים בדרום מזרח המדינה, לא הקורדים, לא האזרים, וגם לא הטורקמנים, ולא הגיליאקים, והמזנדרנים, והלורים, והקשקאים, וכל עכשיו אתה ממציא עמים, נכון? שזה לא יפה לצלך. אין עם איראני. אין עם איראני, כמו שלא היה עם של ברית המועצות. הכל היה, קזחים ואוזבקים וכו'. יגידו לך, גם בישראל זה המצב, אבל... נתמודד. וזה הבעיה, מדינות שהן קונגלומרטים מתפרקות. ואיראן, לדעתי היום, ממש היום, היא בתהליך התפרקות. מה קורה אגב היום באיראן? העסק רק הולך ומתגבר. הרבה יותר אנשים. אתמול חזרו להוציא להורג. הם כל הזמן מוצאים להורג, בין אם זה ברחוב ובין אם זה במוסדות שלהם. אבל מה, הציבור איבד את הפחד. גברות הולכות ברחוב, לא רק עם החיג'אב על הכתפיים למקרה שיבוא מישהו, די, כבר זרקו את זה לגמרי. זה אומר שהמדינה, מבחינה האידיאולוגיה האסלאמית שלה מתפרקת. העמים... ביטול משמרות הצניעות הוא אמיתי או סתם? לדעתי זה רק הנחיה שינסו באמצעותה להרגיע את ההישג ואחר כך להחזיר את זה. אבל מה שקורה, השד ששם הבקבוק זה השד של העצמאות של האזורים כמו זה, של האחווה, זה הדגל שלהם, שהם שלחו לי. הם שלחו לך? בדואר. וואלה. ויש גם הקדשה מאחור. זאת אומרת, אני איתם, אגב זה לא אני לבד. דוקטור אדי כהן משתתף במבצע הזה, גיא מעיין משתתף בדבר הזה, גם כן בחור נחמד. ומה אתם רוצים ללבות שם? ללבות? ואנחנו עושים ריטוויטים. הם מעלים, אנחנו עושים ריטוויט, וכן, אדי כהן עם 500,000 העוקבים שלו, אני כולי 32,000. כלום. זאת אומרת, הוא, כן, אנחנו עושים את הריטוויט של הדבר הזה, ועוד... בוא נראה שידורי הטלוויזיה האיראנית. אין לנו תרגום, אבל ללא ספק הם חושבים שאתה השטן הגדול. בבקשה. זה זה? כן. הנה, מרדכי קדר. מרדכי קדר. הופה. זה מתוך שידורי הטלוויזיה. ואז הוא מכוהד דר שער ומהל לסוכונת החוד, פרצ'ם ג'עלי אסטרויל רע נעסוק כונת. פרצ'ם נגשי קרדם, פרצ'ם יקש אמין חוד סחתי על האווז, ופרצ'ם אסטרויל. הם מזכירים את שמי שם, זה בחור שהם תפסו אותו, טוענים שהם תפסו אותו מאחוואז, והוא מספר מי עומד מאחורי זה. השם הראשון שהוא מזכיר זה חמיד מוטשר, שהוא פליט מהאחוואז, יושב באיזשהו מקום בעולם, ובאמצעות הטלפון הסלולרי מכוון את מה שקורה באיראן. ואני עומד מאחוריו מהמוסד, טיפשים. אם הייתי מוסד, אז הייתי עובד בטוויטר, הייתי עובד בפייסבוק. יהרגו אותך. אני הולך עם נשק. באמת? כל הזמן. מאז הדבר הזה? כבר שנה. וואו. מאז שהתחיל פה הבלגן, אני הולך עם נשק. לדעתי... מי נתן לך נשק? כבר, עוד שהייתי בצבא. קיבלתי, רכשתי ויש לי רישיון. אוקיי. מרדכי קדר, דוקטור, חייבים לסיים. תודה רבה רבה לך. עלה והצלח. פרק אותם. פרק את איראן. לגמרי. שבת שלום לכולם. שבת שלום. אנחנו בעד האחוואזים. יאללה, תכף בוקי.